שלום, אני אלי, ואני אלמד לכם היום איך נועלים את הפחיות בתוך המתקן. נתחיל שנפתח את המתקן, בשני החלקים שלו, נוציא את הראש שננעל, זה הראש שאנחנו נכניס אותו, ואת המנעול, עכשיו בשלב ראשון אנחנו נכניס את הראש שננעל לכאן, אוקיי? כאן זה ינעל, ועכשיו נשאר לנו לתאם את הפחיות. אנחנו נכניס את כל הפחיות למקום. ועכשיו אנחנו צריכים לסגור את המכסה. אתם רואים שהמכסה הוא לא תואם, זאת אומרת הוא גבוה, וצריך לקצר אותו. מה שעושים זה, אנחנו לוקחים את החוט מפה ואנחנו מקצרים. אוקיי? אפשר להוציא פחיות. לקצר אותו, שהוא יתאים, ונחזיר את הפחיות, נבדוק אם הוא ננעל, אם הוא יושב טוב. אנחנו רואים שהוא יושב ממש טוב, ועכשיו יש לנו את המנעול הזה, שאנחנו גם צריכים לתאם אותו, אתם רואים, הוא לא נכנס, הוא נכנס חלק מדי, אז אנחנו נקצר אותו. עכשיו אנחנו נועלים, יושב טוב, ואנחנו רואים שהמנעול נכנס ממש מחליק יפה לפה. עכשיו נשאר לנו את הנעילה. זאת הנעילה, זה המנעול, זה החלק שננעל. בשלב ראשון אנחנו לוקחים את זה, מכניסים את הריבוע הקטן. יש שני ריבועים, גדול וקטן, אוקיי? אנחנו לוקחים את הקטן, מכניסים אותו לחלק הזה. עכשיו את כל החלק הזה מכניסים לכאן. יש לנו את הכדור שהוא הולך ימינה או שמאלה, מחזירים אותו בתוך החור ומוציאים את כל החלק הזה, מוציאים אותו חזרה החוצה. עכשיו יש לנו כדור ויש לנו את החלק. אנחנו לוקחים את הכדור, מכניסים אותו לכאן ואחריו את המוט. ועכשיו כל מה שנשאר לנו זה לסובב את זה חזרה, זה יורד, ואנחנו, הריבוע שבצד הזה, מחזירים אותו, וככה זה נעול. זה הכל. בהצלחה שיהיה לכם.